אנחנו ביחד מפחד, איך האימה של הלילה נמתחת, ויוצאים לטייל בגינה הגדולה שאביך משקה לפני השינה. אנחנו ביחד מפחד, ויש תמונות ילדים בדירה מטופחת, שני אנשים ביחד לבד, שמחה מנקה לכבוד השבת, מתבגרים וכל פעם. אחי, אני רוצה שיהיה רשום המצלמות בתנועה באדיבות חורכי. קצת אומרים להורים, קונים טלוויזיה ומדברים על הכל, הלוואי שהיית יכול לספר יאללה יאללה על כל הדברים שאתה מצטער. היי, בוקר טוב רותם, סידרתי לכם ערפל בקרירות כדי שיהיה לכם קצת יותר נעים בעלייה, כי פשוט מאוד יצא לכם כל האוויר מהריאות בדרך. בהצלחה. יש לי עיניים בגב, קצת יותר מעצמי, כמו ילד קטן שישן לידי. אנחנו ביחד נשים לב, כולם עולים את העלייה, כולם מנתחת, יוצאים לטייל באירופה קלאסית, משתדלים לא לריב, אהבה אוטומטית. אנחנו ביחד בפחד, החיימה של הבוקר מונחת, בצלחת ריקה על שולחן המטבח, בתוך הלב הקטן שלרגע שכח. מתבגרים וכל פעם עוד סדומים, להורים קונים טלוויזיה ולא מדברים על הכל, הלוואי שהיית יכול לספר על כל הדברים שאני מצטער, וכמה רציתי לתת קצת יותר מעצמי, כמו ילד קטן שישן לידי. I love you, I love you. טוב, אנחנו הגענו פה לאוקף על הר עצמון. מה שאנחנו רואים פה זה את צוקי איש חניה, קאוקה, מה שאנחנו לא רואים פה, ואת הר עצמון למעלה. הנוף מדהים, פשוט מאוד מדהים. רגע, בוא נראה את הנוף. הוא הפרפר קצת. אני חושב שזה בא במצלמה. פרפורה.
כחול ואדום, היית שחור. קשה בלי פדל, אה? מיליון אנשים בעולם שמעו שאמרתי על חצי אוטומטי. ערב לבד, חדשות ולישון, חזרה לארון. נתרגן מחדש ונציע דרך אחרת, כי ילד בן שש לא צריך שיקנו לו רופא. גיבור של תרבות הצריכה עכשיו אוכל אנטיפסטי. איזה יופי שבאתי, 100 שקל מנה ראשונה, הופקה לבנה. כיצד אדוארדו מסכם? מסכם. I think it was very good, very good. Er Atzmon, it's very good. Thank you, Tuvi. אבי? שתי מילים לסיכום? היה מעולה, קשה, אבל מאוד מאוד יפה. רק תבקש. זה רסידנס ממן, אדון אבי ורותם. רותם א' ורותם ב'. הכינה לנו חביתות מדוגמות. וזאת הדרך של דרך נוף קריית אתא. הידוע. תנסה לחפש אהבה, תנסה לבקש, רק תבקש, חפש את האש, תנסה להגיע עמוק, ואם אין לך מה להגיד אז תשתוק. בקצה של ארץ אחרת, ילד בן שש לא צריך שיגלו לו את זה.